שמי ערן נחשון, אני השף הראשי של מלון קרלטון בתל אביב. אני עובד במלון כ-23 שנים. התחלתי בתור טבח, שימשתי כסגן שף במשך כמה שנים, שף תפעולי, ובשש שנים האחרונות אני השף הראשי של המלון. יש לנו כ-300 עובדים במלון, שאנחנו מאכילים אותם בשלושת הארוחות במשך היום, בוקר, צהריים וערב. מעבר לזה, ארוחות בוקר נאות, תלוי בתפוסות, בין 150 ל-450, 500 איש. בנוסף, יש לנו שתי מסעדות שף. בעקבות הכניסה של הווריו קוקינג סנטר, הרחבנו את התפריט, עברנו לשימוש כמעט מלא של בישול בוואקום. אנחנו מנצלים את האינטליגנציה של הלחץ, שחוסכת לנו המון זמן. יש לנו יחידה אחת של הווריו קוקינג סנטר, של 150 ליטר. מאז שנכנס הווריו קוקינג סנטר אני מרגיש תעוזה לעשות דברים בכמויות יותר גדולות ליותר סועדים בגלל היכולות שיש למחבת עצמה. בווריו קוקינג סנטר יש מערכת אינטליגנציה שמייעלת מאוד את העבודה ונותנת תוצר סופי מעולה. מעבר לזה, הבישול לילה זה בישול שחוסך בזמן עבודה. זאת אומרת שבסיום העבודה בערב יכולים להכניס 70-80 קילו בשר, לתכנת אותו לבישול לילה, ובבוקר כשמגיעים המוצר מוכן ברמה הכי גבוהה שיש. חיסכון בזמן העבודה בווריו קוקינג סנטר זה הדבר הכי משמעותי. זמן הניקיון שלה הוא ממש מהיר ופשוט, שטיפה מהירה מאוד והמחבת מתחממת בכמה דקות. זה מה שקשה להשיג במחבתות אחרות, זה יעיל וזה מזרז את העבודה. קיבלנו הדרכה מלאה, למדנו להפעיל אותה ולהשתמש בכל התוכנות שיש בה. מעבר לזה, התמיכה היא תמיכה מעולה והשירות הוא שירות פנטסטי. במשך כל שנות עבודתי במלון היו לנו כמה וכמה שינויים במכשירים חשמליים, תנורים, מצליות, גרילים, פלנצ'ות, אבל המעבר לווריו קוקינג סנטר זה שינוי משמעותי מאוד, עם יכולות שלא היו לי לפני כן בשום מכשיר אחר.